אוקיי, קדימה. פקחים מוכנים. לא עשית בהתחלה? אני רוצה לצלם, לא עשית בהתחלה? לא, הסברנו. אוקיי. קחי, בואי תעמדי פה כדי לשמוע. פה צריכה לעמוד כדי כן. אני מדגימה עכשיו שקט. יש לכם קרדם? עושה את כל... שימו לב שאני לא... יש לנו כאן... לא יודעת, אם יש זמן, לא יודעת. מה אומר התמרור הזה? דיברנו על זה? שביל לאופניים בלבד. מה זה אומר? לפני לכם מותר לנסוע כאן? לא, אז אין לכם מה לדאוג. עכשיו אתה אחריי שקט. יש לכם את הקונוסים? הגענו עכשיו לתמרור חתך המפקד שלך. מה אומר התמרור הזה? שמים את זה ככה? רק אני מרימה את התמרור על מנת שכולם עובדים לא נוגעים בתמרור. תקשיבו אתם, כל הרוכבים, יד אחת קדימה ככה כאילו, כן, יד אחת. תושיטו יד, אני רוצה לצלם אתכם. מספר 4, תושיטו יד ככה כולם, גם אתה, 3, גם אתם. צד שני נועה. לא להסתכל עליי, כי אסור לי לצלם אותה, זה שלכם. לזוז שם, אתם ילדים, זוזו. אני עכשיו ישר?